כיסינו הרבה מהשטח, אני חושבת שהפסקה תוכל לעזור לנו. מה זה היה בום הזה? מה? רעידת אדמה? מתקיפים אותנו? הנה זו, קדימה! הטכניקה הסודית. סוג טכניקה סודית סטונקה. בעיטת דרקון. שלום! אני פטר, וברוכים השבים לפרסונה קי 2 בבוך הסינמה החדש. פעם שעברה סיימנו את קומה 5 ו-6 בבוך של קארי, והיה לנו קרב נגד הדודים שלה, ואחר כך בזיכרון שלה עם אבא משהו מוזר קרה, עם אבא שלה משהו מוזר קרה, ואני חושב שמה שקרה זה שאבא שלה הפך לדו או משהו, ושניהם הגיעו לכאן, זה בעצם מה שקרה, זה מה שאני חושב. עכשיו נשאר לנו קומה 7 ו-8, יש לי תחושה שהן קצנות יותר, אבל באמת אפשר לדעת. אוקיי, בואו נרד למטה, לקומה הבאה. הנה. זהו. תראו, אין אחוזים לקומה הזו. אתם יודעים מה זה אומר. אוי, שם מתחיל. סצנה. או, זה? סרט, אין לי עוד הרתעות. אני לא יודע לאף אחד, בעיקר אם נסבול יותר. אף עוד רגע. אתה בסדר? זה החדר שלה בטח. הנה, כל מיני סרטים. זה מוזר, יש שם מצלמה. יש שם שקפיים. קדימה, איקרי, את לא צריכה לדאוג ככה. מה שהם אומרים נשמע, אולי נשמע קשוח לפעמים, אבל זה רק בגלל שאכפת להם ממך. למה את לא מדברת איתי? אני לא מבין מה הבעיה אם את לא מדברת איתי. נראה לי שמה שקרה זה שאבא שלה, היא חשבה שאבא שלה פתאום הפך להיות רע בעצם, והוא בעצם ניסה רק לעזור לה. כמו כולם כאילו, היא מתייחסת לכולם כאויבים, ואבא שלה היה נחמד, ופתאום הוא גם נראה לה כמפחיד, זה מה שאני חושב שיקרה. קרי, למה את חייבת להיות ככה? עכשיו גם הוא ישיר? למה את חייבת להיות ככה, המורה? למה את חייבת להיות ככה, החברות? למה את חייבת להיות ככה, הדודה? לא, תפסיק! איקרי... למה את חייבת להיות ככה? אוי. כן, הנה, אבא שלה אמר את המשפט שכולם אומרים לה. זה לא נכון, זה לא נכון. הוא לא אמר לי זה. הוא לא אמר את זה. מה את מדברת? אני לא אני שאת מכירה? לא, באמת? זה לא הלך ככה. הכל היה אשמתי, אולי להגיד. איקרי, למה? איקרי, ז'אן, תיזהרי. למה את חייבת להיות ככה? הוא כבר מיני בוס. לובק, חברים, תשמרו על איקרי! זה לא שאני אגיד לי פעמיים, בואו נעשה את זה! וואו, מזל שיצאתי לשמור ולא יודע שאני ירדתי שני פוסים ו... וואו! אוקיי, בואו נתחיל לעשות כזה דבר, הילינג טייד. נעשה לו... אני חושב שיש דברים שיכולים לפגוע בו. התקפה מדיום שיכולה להוריד לו את ההגנה. heavy nook, נעשה לו את זה. לא, אז רגע, הוא גם עושה nook, אז אתה תעשה heavy ash, אתה תעשה לו את זה לעשות combine, אתה תעשה heavy nook, ואת... מוטו בטוח לא יעבוד עליו, הוא מיני בוס הרי. תעשי זה, לא, תעשי אלמנט, אני רוצה לבדוק רגישויות שלו.
למרות שהוא לא ייפול, אז זה לא כזה קריטי רגישיות, זה רק טוב בשביל בוט, ולהוריד לו קצת יותר חיים. איי איי איי, הוא פספס. אוי, עכשיו הוא יפעל ראשון מהתורות הבאים. פספס. הורדתי לו את העצמה, יופי. אז אני יודע, לא יודע, אש, קרח, השפל, פסאי, אור ואפלה, כל חוץ מרוח ופרי, אני לא יודע. ננסה להרעיל אותו. זה עשי חשמל, יאללה. אם הוא ירגיש לחשמל זה יהיה ממש חבל, כי היא היחידה שיכולה לעשות חשמל. היי, כל הזמן הוא פספס עם האש! אני לא יודע אם הוא רגיש בכלל למשהו. איי איי איי, חשמל! איזה מעצבן! אה, הוא כן נופל! שמישהו לא ייפול, כמו הפוסים הקודמים. אה, ושום לחיים! הוא עשה לעצמו חסימה, הגנה מחשמל, אז עכשיו לא יהיה לה בוסטים יותר, אלא אם כן אני אוכל להוריד את זה. אפלה, אור ואש, עדיין לא הצלחתי. זה מישהו משהו שמעלים... אני לא חושב שיש לי משהו שמעלים דברים כאלה. תנסי אור. תעשה זה. תנסי את המג'יק ביינד הזה שוב. תנסי להרעיל אותו שוב. אה, פגע בי עם קיקו! איבדה את הבוס שלה. וואה, בקושי הוריד פה. אה, אני לא מצליח להרעיל. אני לא חושב שהוא אפשר להרעיל אותו, אבל אולי אני צריך. היו מזוודים חזקים שהצלחתי לעשות להם בית, הצלחתי לעשות להרעיל אותם. טוב, נעשה לינקים כדי שאני אוריד לו יותר מבדרך כלל. אתה תעשה את זה עוד פעם. לא, תעשה את זה, תוריד לו את ההגנה. אתה נעשה אפלה, היחיד שלא ניסיתי. עושה את זה, יכול להיות שתפגע בו ב... לא! יש לי שתי תורות שהם חסים לחשמל... אה, האש עדיין... האש עדיין לא פגע בו, אז תנסי אש. יכול להיות שהוא רגיש גם לאש. אה, הוא נפל! אה, קקצ'י! הורדתי לו את ההגנה. עכשיו יש לו גם הגנה לחלשה וגם השקפה חלשה. אה, הוא פספס. אה, לא, הוא לא פספס, הוא פגע, אבל לא היה קריטי. לא, רק חשמל. הוא רגיש רק לחשמל והוא עשה לעצמו הגנה מחשמל. מקקצ'י סטן, אוי, נגמר על אינטייד. רגע, אבל מי נגמר מהאויב? אה, הוא נשאר לו רק ההגנה מחשמל לתור הזה. נעשה לזה, נוריד לו את ההתקפה. נוריד לו את ההגנה. תעשה מדיעה רמה. לא, תעשה רק מדיה, מצב חיים לא רע, לא רע מספיק בשביל מדיה רמה. תעשי... פשוט
תתקיפי, תשמרי את ה-SP שלך ואת החיים שלך לתור הבא שתוכלי לעשות לך משהו. אם אני לא אצליח, אז אני אביא צוות עם יותר חשמל נגדו עכשיו. אוי, לא שמתי לב, מה הוא עושה עכשיו לעצמו? עוד פעם שהוא יהיה ראשון? הגיוני. ארש. נגמר האלקט סקרין שלו, מעולה. לא, אופס, זה, פועל ראשון, פחות התקפה. וואל, התקפה חמישה. תתן לי לכולם את ההגנה, זה גם טוב. תוריד לו את ההתקפה. עושה מדיעה רמה. עושה את זה, אולי תצליח, ואת עשית החשמל שוב. וואו, מזל שאמרתי לא לעשות מדיעה רמה. ליוסקי יש קצת חיים, אז הוא רואה גם אחרי המדיעה הרמה. אולי תצטק שוב. מה הוא עושה עכשיו? לא הסתכל, לא שאני לב, אני מנחה שהוא עשה... לא עשה הגנה מאלק, כן וואי. חבל שאין לי משהו שמעלים באפים לאויב, אם היה לי משהו שמעלים באפים לאויב, זה היה כל כך כיף. סיפין נשמש עוד פעם. עשה את זה לשינקן. סער אוריין. תעשה מדיה. ואת עושה אותם חשמל, ואני מקווה שהוא לא יתקיף אותה ויוציא לה את... אה, בעצם לא, הוא כבר לא רק שני חשמל, קצת טיפש. לא, יוסקה. אני צריך לעשות חשמל, אני צריך לעשות משהו יותר יעיל. מי יכול להחיות לי את יוסקה? אחרי את יוסקה. יש שם של חצים. וואי, כל מה מפספס עם זה. אוי יופי, חזר לי ה... אני יכול עכשיו לעשות עוד פעם הילינג טייט. וואי, שהדבר הזה מלא הגנה. עכשיו תור אחד לחשמל, להגנה מפני חשמל. ועוד ארבע תורות להתקפה חלשה שזה מעולה. פיליקטייד. נעשה עוד פעם בזה שמוריד את ההתקפה. סיזן שינקן. לא את הסיזן שינקן, נעשה את זה שמוריד את ההגנה. מה יש לי שעושה heavy? heavy fray heavy physical לא, בואו מתקפות לכם, תודה אולי אני צריך לרפא בעצם הייתי צריך לרפא בגלל שמכותו במצב חיים לא כל כך טוב.
זהו, שתור הבא הוא יהיה ראשון עוד פעם. וואו, 225 זה לא רע בכלל. הוא במישורת האחרונה של החיים שלו. סמטיה, כי יכול להיות שהוא יוריד לחברים שלי. ואת עושה חשמל עוד פעם, זה יהיה אותו דק, והוא... הוא לא יהרוג לי את יוקי, כן? אפילו לא רגע אף אחד מעולה. תודה מורגנה. אני מאוד אז אתה כזה יהרוג אותו? לא, לא הרג אותו, ועכשיו הוא יעשה לעצמו אלקס קרים, כמו שחשבתי. אבל זה לא משנה, הוא ימות עכשיו. וואו, מה זה? הוא מטפה שפועלת על כולם. זה את הבוסט, אבל לא נורא, זה יערוג אותו. לא! או, היה פה איזשהו פאג, הוא פשוט נלם. וואו, הרבה אקספי. קוגו, אתה הולך להחליף את קוגה. heavy על בן אדם, או medium על כולם. נשמור את המדיום על כולם, אחר כך יהיה heavy על כולם. כן, צדקתי, אבא שלה ידו. אתה דור? עשה את המאחורי זה כל הזמן. מה לזה לבעיה שלך? אני מדבר איתך. סקס פוג. אני לא בטוחה מה זה, אבל משהו מרגיש לי שונה עכשיו. היקרי. הוא באמת דיבר. הוא אמר את השם שלי. והוא הולך. איך הכי, אתה פשוט הולך לברוח ככה? אל תדאגו. אני עוקבת אחריו, נראה שדור הולך עמוק יותר לתוך המחזמר הזה. נראה כאילו הוא מושך, הוא קורא לנו לבוא אחריו. צודקת, יכול להיות שהוא מוביל אותנו למלכודת, אבל אנחנו לא יכולים להסתובב גם כן. מה כדי שנעשה? שנרדוף אחריו ג'וקר? אנחנו לא יכולים לגרום לזה להיגמר ככה. כן, בוא נטפל בזה מיד. אנחנו סומכים עליכם להוביל אותנו אל דור, בנות ניווט. יסקה סנפאי לפעמים אומר פאדי דאדי, לא יודע למה אני מתכוונת. דבר כמו פאדי דאדי, לא יודע למה אני מתכוונת. טוב, רק לפעמים. הסיכוי הזה, הניסיון הזה לחסות, זה היה יותר גרוע מהעלבה עצמה. פשוט תפסיק עם זה לגמרי. בכל מקרה, בואו נעשה את אותו הכי טוב, אנחנו נעשה את הכי טוב כדי להוביל אתכם. אני אשים עין על הקריאות של דור. לא הבנתי כל כך את הבדיחה היא. יש פה שתי אוצרות. לא, זה כאן. בואו נראה מה יש לי מתחפש מכאן. בלנק קארד, ופה... ווייט קארד. אוקיי, ועוד מעט אנחנו הולכים להגיע לקומה האחרונה, קומה 8, ולגמור את המבוך הזה, וואו, איזו התרגשות, לא חשבתי שזה כל כך מהר, אבל מצד שני קומה 7 ו-8 קומות קטנות. אז יאללה, בואו להיכנס לקומה האחרונה, כנראה יש שם בוס, ולגמור עם המבוך הזה. וואו. אני מקווה שאני מוכן לבוס הזה. חכו, דו מחכה מעבר לדלת הזאת. אני לא בטוחה איך אני יודעת את זה, אבל זה מה שאני מרגישה. אני חושבת שעיקר היא צודקת. יש קריאה מאוד חזקה משם, גם כן. עכשיו אנחנו יודעים גם למה.
תבוא איתי, תוכל לבוא איתי בבקשה? בטח. תודה. הדלת פתחת, והנה דור. שנראה לי מייצג את אבא של היקרי, זה מה שאני חושב. אז, מכאן הלכת. אתה לא יכול לברוח עכשיו. אתה מוכן? לצאת החוצה? לא, לא שמעתי. חכו! היקרי, מה קרה? אני יכולה לבקש, אני רוצה לבקש מכם משהו. תנו לי לדבר עם דו קודם. מה? אבל זה מסוכן. אני מסתרת, אבל אני חייב, יש לי הרגשה שאני צריכה לדבר איתו. אוקיי. תודה כולם. סליחה ששכחתי אותך כל הזמן הזה. אתה הרגשות שלי שלא הייתי יכולה להיפטר מהם. יצרתי אותך בצורה מסוימת, נכון? קנשי! פשוט נראה מה קורה, אוקיי? נזכרתי, לא דיינו נזכרתי בהכל, אבל אני יכולה לדעת את זה. תמיד הסתכלתי עלייך, תמיד תמיד. אני פחדתי ממך, לא יכולתי אפילו להסתכל עליך. פחדתי להתמודד עם מולך, אבל עכשיו אני נזכרתי, סוף סוף נזכרתי למה. ניסיתי להרוס את הלב שלי, ופחדתי שתראה את זה. נכון, את ברחת ממני, כדי שלא תיפגעי. לא רציתי שתראה אותי ככה. רציתי לגרום לעצמי להאמין. שלא היה אין עוד שום דבר שאני יכול לעשות לגבי איך שאני עכשיו, איך שאני. לכן המשכתי לראות את הסרטים המעוותים האלה. לשכנע את עצמי ככה, שזה ככה. היקרי צ'אן. עדיין. לא יכולתי לזרוק את מי שאני לגמרי. את מי שאני עמוק בפנים. אני לא יכולתי לשכוח אותך. ידעתי שאני לא באמת רוצה לשכוח אותך. עכשיו כשאת יודעת מה את רוצה לעשות, אני רוצה לעזוב את המקום הזה. אני אשנה את הסוף של הסרט הזה ואצא מכאן. יש לך את הכוח לעשות את זה? זה לא היה הכוח שלך שהביא אותך לכאן. צריך לעשות את זה כשאת כל כך חלשה בהשוואה לאחרים? תזכרי את החולשה שלך שגרמה לך לברוח. רק כי לא יכולת להתמודד עם זה. אוקיי, אז אני לא אגמרי סגור מדו הוא חלק מהיקרי, כאילו. אם תזרקי את עצמך החוצה, אף אחד לא אוכל להאשים אותך. אני לא תזרקי אותך, לא הייתי תזרקי, אם תזרקי את עצמך. את לא רוצה להימנע מלהיפגע? זה לא נכון, זה... בבקשה תפסיק. אנחנו איתך. נכון, את לא לבד. אין סיבה שתסבלי בעצמך. כן, אל תשכחי אותנו. כולם... מלא. אך, יש לי עוד מחזמר, אבל לא, זה סצנה. הופך לצל. הוא יהיה הבוס של המבוך הזה. הסרטים. היי, מה אתה חושב שאתה עושה? הוא נראה כאילו הוא במצב רוח לדבר יותר. הנה הוא בא! אוקיי. זה מטריד ביותר. מה זה? הוא מעורבב בסרטים? אז היקרי אמרה לנו שיצרה את הדבר הזה. באמת זה בסדר שנתקיף אותו? אבל אם לא נעשה את זה, היקרי תהיה בסכנה. אנחנו יכולים להגן עליה. היקרי, היקרי... היקרי, צ'אן, השירי זה לנו. היקרי, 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 היקרי! אנחנו נותנים לך להניח את האצבע שלך עליה. אנחנו באים, קדימה, לעזאזל, אוקיי. ברייט איי. אויש!
שכחתי, אני מגרוך של קרב מהיר עוד פעם. ועוד זה מסוכן עכשיו. אוקיי, יש לו יד ימין, פנים ויד שמאל, כמו שהיה לכמה שידמן. רגע, לפני כן, אני לא במצב טוב. אני לא יכול לעשות את הריפוי שלי. אני רואה שעשיתי יש פעמיים. אוי! אוי, כל מיני מפספסים. עוד פעם עושה את הברייט אייט הזה. זה לא עושה כלום. הוא מנטרל הכל, אבל זה בגלל, אני לא יודע אם זה בגלל, היד הזאת, יד שמאל שלו מנטרלת את כל אלה. אלה בקושי פגעתי בהם, אז אני לא יודע. יש לי מישהו שיכול לעשות, הנה מפטרה, תעשה מפטרה. וואי, אני מוצג על הדבר הזה, כלום. הרגע. זה השתנה, כי אני קודם התקפתי את זה וזה עשה בלוק לזה. נראה לי שהוא מחליף בין היתרונות וחסרונות של הדברים. נראה לי זה תלוי במיקום של העיניים האלה. כן, כשהוא עושה את המתקפה הזאת הוא מזיז את העיניים למקום אחר וזה משנה לו את היתרונות ואת החסרונות. איפה שהעיניים זה משהו חסין, הבנתי. איפה שהעיניים זה משהו חסין. ואלה אני, כל מה שאני יודע זה שזה לא פריי, כי אני כל מיני מפספס אותו. תעשי תיאר התרפי איתו. בבקשה תפגע! אני צריך לפגוע בשלושתם, כדי ש... וואו! ועוד פעם מבולבל! מכה קריטית. מכה קריטית זה גם טוב. עכשיו העיניים מקדימה. חשמל ורוח לא עשיתי. סופן פטרה. אין לי זה מישהו שעושה חשמל? נראה לי רק אייגיס יכול לעשות חשמל. לא, אין לי מישהו שעושה חשמל. שחשבתי, וואו, אני לא כל כך מבין את הקרב הזה. אני חושב שהוא לא רגיש לכלום, וצד אחד, לא, בטוח יש משהו אחד שהוא רגיש אליו. אבל אני חשמל, זה בעיה. עוד פעם. הורדתי לו את ההתקפה, הגנה ומהירות לראש. אוקיי. רוח, חשמל, פיזיקל. רוח וחשמל היחידים שלא ניסיתי בכלל, שלא פגעתי בו בכלל. עשיתי רוח, אבל הוא כל הזמן מפספס. תקיפי בפיזיקל. אל תפספס. עושה מפטרה עוד פעם. אולי דיק משהו שיוצפי את כולם. לא. רבי יצאו, מכותו.
או! אחד מהדברים שם רגיש לרוח, השני כנראה יהיה רגיש לחשמל. היי! היי, יכול להיות שהעיניים האלה... כן. נראה שזה נקודת התורפה שלו. כן. כל מה שאתם לעשות... זה לחסל את העיניים האלה. כבר. אני אסיים את זה מיד. מה? איך העיניים האלה זה נקודת התורפה שלו? עד עכשיו הם היו הכי בעייתיות. אוקיי, אז זה רגיש לרוח, זה כנראה רגיש לחשמל, וזה אולי רגיש... זה רגיש לחשמל, אבל אני חשמל, או שזה סתם רגיש ל... מתקפה פיזית. תנסות להיות אותו. אני לא מאמין שאני הגעתי לכאן בלי חשמל. איך העיניים זה נקודת התורפה שלו, אני לא מבין מה בדיוק עושה אותם. עד עכשיו הם רק... חזקות. אני לא מאמין... אוי! עכשיו אני מבין. לכל אחד מהם יש משהו שהוא רגיש אליו. זה רגיש לרוח. זה רגיש למה שאני לא יודע, וזה רגיש כנראה לחשמל. אלא שכשהוא מזיז את העיניים, זה מביא להם חסינות לכל הדברים חוץ מלפיזיקה. אז קרח אור אפלה. אופסאי. קרח אור אפלה אופסאי. יש לו חשמל, אוקיי. עוד לא פסאי. עכשיו הוא מבולבל, הוא היחידי מפטרה. אוקיי. אז יד ימין שלו רגישה לחשמל, יד שמאל שלו רגישה לרוח, והראש אני לא יודע למה הוא רגיש. קרח אור. אוי, שמה זה לא טוב, זה לא רגיל. קיצור, לא באתי הכי מוכן, אבל אני... אתה יודע שאני צריך רוח וחשמל ואור או קרח. אבל אור אמיתי, לא אור מאפר. ואפשרות להחיות יותר טובה מ... מהסמרקן שלו. משהו יותר זול. דווקא מי שמתקיף עם חשמל ורוח נרדם. הוא התעורר, יופי. אוקיי, אז קרח, חשמל ורוח. עכשיו אני יודע למה הדבר הזה רגיש. רגע אחד. יש להם חיים מלאים, אני לא מבין. הוא כל הזמן מרפא את עצמו? יש לו חיים מלאים! זה נראה שיש לו חיים מלאים, אני לא כל כך מבין מה שהולך כאן. אוקיי, פה אין לו חיים מלאים. אולי אני יכול באמת להוריד לו רק... אלה נותנים לי את היתרון, את הבוסט, וזה מוריד לו לחיים. והחיים הם רק בעיניים, לכן הוא ממש אמרה שזה... כנראה שזה מה שקורה. כן, עכשיו אני רואה שכשאני מתקיף אותם יש מספר, אבל לא, לא רואים את הפס האדום יורד. וואו. אז אפשר להוריד לו רק בעיניים, אבל אפשר לקבל בוסט רק מאחרים. אפשר לעשות את הסלח הזה עם הקקריס. כמו שהיה למכותו עכשיו. מפטרה. תעשי את זה. עכשיו אני צריך לדעת, אז בעצם...
מתקפות אלמנטים הן לא טובות כל כך פה, כי כל מה שהן נותנות לי זה בוסט, אבל הן לא... אלא אם כן יש לו עוד פייז, ואז זה בעייתי. אלדריך, איי, זה התקפה שונה. לא? אני צריך תמיד להתמקד בזה. מכות או במה? או-או. מישהו ימות. לא. חבל לי שלקח לי כל כך בזמן לשים לב שאני לא מוריד חיים לדברים האחרים. טוב, אני עומד להוריד לא, אבל אני גם עומד למות. יש משהו שאת יכולה לעשות כדי לרפא? לא. אוקיי, אתה בתור הזה עושה גארדון כדי להגן על כולם. תרפא את מקוטו. נכון שאת במצב אורגי, אבל אני צריך שתרפי את כולם. אה, הוא נרדם! הוא מכות המת! והיא מתה מהמצב שלה. אני באמת לסיים, אבל אני משוכנע שיהיה לזה עוד מצב, אין מצב, אין סיכוי שזה רק הטריק להתקיף את העיניים. לא! פיו, אז אני צריך שהוא לא יתקיף את מקוטו, גם כי זה יהרוג אותו וגם כי... פיו! ויש לו מכה קריטית, מעולה, אני אשתמש בתור הבא שלו בתור ריפוי. את תרפי את עצמך? לא, תרפית, כן, כי הוא אחד שיכול להחיות עצמי בחיים מלאים. אתה... מקווה שתעשה עוד פעם עוד גארד או לא. לא, תתקיף. אה, יש לו רק דיארמה, אין לו מדיארמה. טוב, אז תרפא את מקוטו. עושה את זה, שאייגיס תתעורר כבר. אה, מרג לי את מקוטו. מרג לי, כן. הצלחתי, קרב לא נגמר אבל. אוקיי. אז תחילי את כן. עכשיו אחרי שהוא נפל, אני צריך להרוג אותו באמת, ואני... צריך לדעת למה הוא רגיש. הוא רגיש לאש? אבל קודם התקפתי אותו עם אש וזה לא עשה לו כלום, יכול להיות ש... התקפת יוניסון? אה, זה משהו חדש שיש לי של כל האלה, שלושת ה... נשארו אויבים. מה מצב החיים? זה הולך לעזור להם... מיד, קבלו את זה! העזרה המוקסמת שלנו. וואו! אף פעם לא עשיתי את זה, כי זה חדש לי, אז פשוט ממלא את ה-SP של כולם. איזה יופי. אני מנחש שזה כל פעם עושה משהו אחר. נראה לי שהוא מרגיש להכל עכשיו פתאום.
הנה, קיר החשמל ורוח. כן, הוא רגיש לה הכל חוץ מאש. הוא לא עשה אש, נכון. תעשה את זה. לא, תעשה את יארמה לרפא את קן בכל זאת. אני יותר מדי מנסה, אני לא צריך לנסות, אני צריך ברגע שמצאתי משהו שהוא רגיש להתמקד בזה, אבל לא נורא. Though he's waiting? זה מה שהיה כתוב, לא הספקתי לקרוא. וואי, עכשיו יש לפוקה מתקפה חדשה, אוי לא, אוי לא. כן, אבל עכשיו אני מביא את הטריק. יש לפוקה מתקפה חדשה, שבסוף כל תור, היא מרפאת ב-5% את כולם. היי, הסרטים חזרו. מה, פשוט נצטרך להרוס את זה שוב. בוא נעשה את זה, לעזאזל. טוב, אבל עכשיו אני יודע מה אני צריך לעשות. להתקיף אותו בפיזיקל, להתמקד בפיזיקל. להתמקד בעיניים. נשים את זה לדבר הזה, נוריד את ההתקפה, הגנה ו... אבל זה רק לראש, זה לא יהיה לעיניים. ממודו? אוי ואבוי. אוי ואבוי ואבוי. תחיל, כן. ואז תעשי מדיעה רמה. מרדים. יורדים את שניהם. שניהם שעושים דברים. מכות הולך למות. לא. תחי את קן. תתקיפי את זה. מכות הולך. זה יש למכה קריטית מעולה. תחי את מקוטו. ואת עם זה שלך, בוס שלך. תשים את יארה מה שתרפית כן קצת. תחי את מקוטו. תעשי את הדבר הזה. אוי לא, יורלו. מקוטו מורל. נכון, זה מבלבל שיש לי שתי מקוטו בצוות. איזה טעות עשיתי כשקראתי לו ככה. טוב, אבל עכשיו אני אגיד למקוטו. יופי, מקוטו עם בוסט. אני אגיד לעשות הילינג טייד, שתדברו בקצת יותר. תשים, תוסיפי לכולם את ההגנה. זה בורפל פריד, אתה תשתמש בבוס שלך בשביל את זה. ותעשי מדיעה רמה. בכל זאת המצב חיים של החבר'ה לא הכי טוב בעולם. היגאון, אוי ווי. הוא רגיש לאש? שניים הולכים למות לי. שלושה הולכים למות לי. וואי, זה קשה! וארוך! זאת אחת הבעיות, לא שזה קשה, זה שזה ארוך. אבל אני לא יודע איך להתכונן. אני לא זוכר למה הוא היה רגיש. אוי! אוי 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 אוי! אני חושב שאני מפסיד. תחיה את... כן. תעשה וורפל בלייד עליו, תחיה את מקוטו הבן ותעשי מדיעה רמה. אל תהרוג את קן, אל תהרוג את קן. אני מפסיד, אני לא יודע אבל איך להתכונן לזה. אל תהרוג אף אחד מהם.
אין לי סיכוי. איי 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 איי. זה ארוך, קשה.